היי כולם, זה סרטון קצר איך משתמשים באפליקציה. אז אנחנו כרגע נמצאים במסך הבית, וממש פה יופיע לכם תקנון והצהרת בריאות. חייבים למלא את זה כדי להירשם לשיעורים. בואו נסתכל למטה, ויש לנו פרופיל. אפשר להעלות תמונת פרופיל, וגם רצוי. יש לנו פה ביומן לוז והזמנת שירות. הלוז מתייחס לאימונים קבוצתיים, ואפשר לדפדף פה בין הימים השונים ולראות איזה שיעורים יש. בהזמנת שירות אפשר להיחשף לשירותים ולהזמין לפי יום ושעה שרצויים. בואו נרד למטה עוד פעם, יש לנו בחנות, יש לנו שתי סוגי חברויות, יש לנו מנויים ויש לנו כרטיסיות. מנויים מתייחסים לאימונים קבוצתיים, והמנוי חופשי חודשי מקנה לכם כניסה חופשית לכל השיעורים הקבוצתיים, יש לכם כ-14 במספר בחודש. בכרטיסיות, יש לנו פה סוגים שונים של כרטיסיות, כאשר הפופולרי מביניהם זה הכניסה ל5 שיעורים קבוצתיים, או ל8 אימונים אישיים. אפשר להסתכל ולדפדף, אחרי שאתם רוכשים כרטיסייה, בהתאמה אתם יכולים ללכת ליומן ולהשתמש בכל אחד מהדברים שרכשתם. זה הכל.